קורה חברים? היום נעשה טיפול 10,000 למחשב הסלוני שלי. אז בואו נתחיל. אז בשביל לנקות אבק במחשב, מה שאתם תצטרכו זה המפוח הזה של יונדאי או של בוש, יש כל מיני חברות. אותו ניתן לקנות בהום סנטר או באייס או בשאר חנויות המחשבים. הוא עולה בערך בין 250 ל-300 שקלים, משהו כזה. ובואו נפתח את המחשב ונתחיל לנקות את האבק. אתם רואים את כל האבק הזה? אותו אני הולך לנקות עכשיו. חשוב לא לעשות קרוב מאוד עם המפוח כדי שלא יפגע בחלקים. דרך אגב, ילדים, אל תנסו את זה בבית. טוב, אחרי שניקיתי את המחשב מאבק, אני הולך למרוח משחה טרמית חדשה על המעבד. אז קודם כל אני צריך לנקות את המשחה הטרמית הישנה מהמעבד, ובשביל זה אני צריך 70% אלכוהול, אם יש יותר אז זה טוב, ודרך אגב ילדים, אל תנסו את זה בבית. את המשחה הטרמית קניתי בחנות מחשבים, היא עלתה לי בערך 15 שקלים, ועכשיו אני אוציא את המעברר שנמצא מעל המעבד, כדי שתהיה לי גישה למעבד עצמו. כמו שאתם רואים, זה המעבד וזאת המשחה הטרמית הישנה שנמצאת עליו, אותה אני הולך להחליף. לצורך הניקוי אני לוקח מטלית שלא משאירה סיבים, טובל אותה באלכוהול ומתחיל לנקות את המעבד בעדינות. שימו לב איך כל המשחה הטרמית יורדת לאט לאט. אחרי שסיימתי לנקות אותו, אני עובר שוב עם מטלית נקייה כדי לנקות את כל השאריות. ותראו איזה יופי, איזה נקי הוא. לאחר מכן אני צריך לנקות את המשחה הטרמית שנשארה גם על המעברר עצמו, אז אני לוקח מטלית נקייה, סופג אותה באלכוהול ומתחיל לנקות אותו. שימו לב, גם כאן המשחה הטרמית יורדת בקלות והמשטח נשאר נקי לגמרי. לאחר מכן אני לוקח את המשחה הטרמית ומורח נקודה קטנה במרכז המעבד. לאחר שאני אניח את המעברר של המעבד על גבי המעבד עצמו, כל המשחה תתפשט לכל המרכז. ועכשיו אני אחזיר את המעברר של המעבד ואנעל את הברגים כדי שהוא לא יזוז. אז זהו חברים, ככה מחליפים משחה טרמית על המעבד, ועושים זאת בערך כל איזה 2-3 שהמשחה הטרמית הישנה כבר לא אפקטיבית, וגם כשרואים בתוכנה שמציגה את הטמפרטורות של המעבד, שהמעבד מתחמם ללא סיבה. אז במקרים כאלו זה יכול להיות בגלל המעברר של המעבד, או בגלל שהמשחה הטרמית כבר לא אפקטיבית. הדבר הבא שאני הולך לעשות זה לנקות את המחשב מכל הקבצים המיותרים וכך לפנות מקום בקונן הקשיח. הורדתי את התוכנה C-Cleaner Free ואני אשתמש בה לצורך הניקוי, אז לאחר שהורדתי והתקנתי אותה במחשב אני מפעיל אותה, ושימו לב כאן, זה מנקה לי את כל הקבצים הזמניים, הקוקיס, ההיסטורי, כל מה שבעצם מיותר מבחינת התוכנה הזאת הוא מנקה. אבל שימו לב, אם אתם לא רוצים לנקות פה מספר דברים, פשוט תורידו את ה-V והתוכנה לא תיגע בהם ולא תנקה אותם. אז אוקיי, לאחר שהכל מסומן, אני לוחץ על Run Cleaner. אוקיי. ובואו נראה כמה מקום זה פינה לי בדיסק הקשיח. כמו שאתם רואים, יש לו הרבה מה לנקות. ואת הפעולה הזאת אני ממליץ לבצע פעם בחודש לפחות. שימו לב, זה ניקה לי 17,302 מגבייט, שזה המון חברים. שימו לב מה הוא ניקה כאן, את כל הקש של הדפדפן מייקרוסופט אג' וקבצים זמניים בסיסטם, במערכת ובפיירפוקס היסטורי וקש בגוגל כרום גם, הכל הוא ניקה, כל מה שלא צריך והוא רואה בו כמיותר הוא ניקה. אם אתם מפחדים שהוא ימחק לכם דברים חשובים, אז אני יכול להגיד לכם מניסיון שלי, שלי הוא לא מחק שום דבר חשוב, אבל עוד פעם הכל תלוי בכם. תסתכלו כאן ברשימה, תראו מה הוא הולך למחוק ולפי זה תעשו את השיקולים שלכם. אוקיי, הדבר הבא שאני הולך לעשות זה לנקות את כל הרוגלות מהמחשב. אז הורדתי את התוכנה החינמית שנקראת Malware Bytes, ואני לוחץ על Scan Now. כרגע מתבצעת סריקה, וזה יתר את כל קפצי הרוגלה או תוכנות הרוגלה שיש לי במחשב, יתריע בפניי, ולאחר מכן אני אסיר אותן. אוקיי, אז התוכנה Malware Bytes מבצעת סריקה בכל המקומות הללו, בזיכרון, בתוכנות שעולות בהפעלת המחשב, ברגיסטרי,
ובתיקיות החשובות של מערכת ההפעלה ובתיקיות היוזרים. אם תרצו לעשות סריקה מלאה, תוכלו לעשות זאת, אבל זה ייקח המון המון זמן, תלוי בכמות הקבצים שיש לכם במחשב. אוקיי, אז למזלי התוכנה לא מצאה אף קובץ רוגלה. תראו, מתוך 293,000 קבצים היא לא מצאה כלום, וזה מעולה. הדבר הבא שאני הולך לעשות זה לסרוק את המחשב עם האנטיווירוס שלי. אם אין לכם אנטיווירוס, תורידו אחד. אז אני מפעיל את האנטיווירוס של קספרסקי ולוחץ על סקן. גם כאן יש לי אפשרות לבחור סריקה מלאה או סריקה מהירה שסורקת רק את המקומות החשובים במחשב, אז אני אלחץ על סריקה מהירה ו-run scan. אוקיי, גם כאן למזלי התוכנה לא מצאה אף וירוס במחשב וזה מעולה. הדבר הבא שאני הולך לעשות זה להסיר מהמחשב תוכנות שאינן נחוצות שאני לא משתמש בהן כבר, אז בואו נראה, נלחץ על התחל, לאחר מכן על הגדרות, אפליקציות, וכמו שאתם רואים יש לי כאן המון המון תוכנות, חלקן נחוצות וחלקן לא. אם אתם לא יודעים לעשות את הסינון ולהבין מה אתם כן צריכים או מה אתם לא צריכים, אל תעשו את זה שלא תגרמו נזק למחשב. אבל אם אתם מכירים את התוכנות שיש לכם כמו דרופבוקס או כמו גוגל כרום או שאר הדברים שאתם יודעים שאתם לא משתמשים בהם, פשוט תלחצו על אחד מהם ותקליקו על הסר התקנה. אוקיי, אז אני שוב פעם חוזר ואומר, אם אתם לא מכירים דברים, אל תעשו ותדלגו על השלב הזה. אני יודע מה אני צריך ולא צריך, אז אני עכשיו מכל הרשימה הזאת של התוכנות, אני יודע לסנן ולהסיר מהמחשב מה שאני לא צריך. השלב הבא שאני הולך לעשות, הוא לבטל תוכנות שעולות בצורה אוטומטית כאשר מערכת ההפעלה עולה. אז בואו נראה, נלחץ כאן על הסימן של החיפוש. דרך אגב חברים, גם זה שלב למתקדמים. אם אתם לא יודעים מה לעשות, אל תעשו את זה, זה לא מומלץ למתחילים. בחלונית החיפוש אני מקליד את האותיות MS Config. לאחר מכן, לוחץ על Enter. בלשוניות כאן אני בוחר בסטארט-אפ. ו-Open Task Manager. אוקיי, שימו לב. בלשונית התחול, יש לי כאן מגוון תהליכים ותוכנות שעולות בצורה אוטומטית כאשר מערכת ההפעלה עולה. והן גורמות להעתה של המחשב. אז אם יש דברים שאני יודע שאני לא צריך אותם, כמו למשל סקייפ, אני לא צריך שהוא יופעל בצורה אוטומטית כאשר המחשב עולה, כי זה סתם מכביד על זמן העלייה ועל מערכת ההפעלה, אז אני פשוט מסמן אותו ולוחץ הפוך ללא זמין. אם אני בכל זאת ארצה להפעיל אותו, אני פשוט אגש לשולחן עבודה וילחץ על האייקון שלו פעמיים, ואני אוכל לעבוד עם הסקייפ. שימו לב, להבדיל מהשלב הקודם שעשינו, כאן אני לא מסיר את התוכנה מהמחשב, אני פשוט מבטל אותה שהיא לא תעלה בצורה אוטומטית כאשר מערכת ההפעלה עולה. אז אוקיי, אז יש לי כאן רשימה של תוכנות. גם כאן, אם אתם לא יודעים מה לעשות, אל תעשו, אבל אם אתם מכירים תוכנות מסוימות כמו ה-C-Cleaner ואתם לא רוצים שהיא תעבוד בצורה אוטומטית כאשר המחשב עולה, ואתם מעוניינים להפעיל אותה בצורה ידנית, פשוט תקליקו עליה והפוך ללא זמין. אתם רואים, עכשיו המצב שלה הוא לא זמין, היא לא תעלה עם מערכת ההפעלה. אז זהו חברים, עד כאן להפעם הטיפול 10,000 למחשב. אני מקווה מאוד שלמדתם דברים חדשים ונהניתם מהמדריך. אל תשכחו לתת לייק לסרטון, אל תשכחו לרשום בתגובות מה אתם חושבים, וכמובן תירשמו לערוץ ותלחצו על הפעמון. חשוב מאוד ללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכונים בכל פעם שאנחנו מעלים סרטון חדש. אז תודה רבה ונתראה במדריך הבא.